הברבור, הסרטן וזאב המים. שלישיית שותפים הם היו הברבור, הסרטן וזאב המים. יום אחד הם החוצה יצאו לגרור עגלה אל תוך הבית. לייצול הם מיד נרתמו, הברבור, הסרטן וזאב המים, בלי היסוס הם למשוך נחלצו, ויחדיו הם שינסו המותניים. עגלה עמוסה בחציר ואספסת, שצריך להסיע לתוך המרפסת. הם הוטפים ומושכים כל הזמן, הברבור, הסרטן וזאב המים. אך אבוי, עגלת המטען טרם זזה, אף לא פסיעותיים. המטען כלל איננו כבד לברבור, לסרטן וזאב המים. אבל הסרטן הוא אחורה צועד. הזאב לנהר, הברבור לשמיים. מי אשם? מי אשם? זאת לאיש לא ידוע. ובכל זאת המטען במקומו עוד תקוע. זהו המשל, ילדים. אך לכל משל יש גם נמשל. למשל, בשום אופן לא תצליחו להזיז משהו, אבן או בן אדם או רעיון, אם כל אחד ימשוך אותו לכיוון אחר.